ערב טוב, מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם יברך אתכם בכל מכל כל. ברשות ידידי אשר כאח לי, הרב נחשון. שהוא שלוח של הרב אליהו עוד מדורות, ברוך השם, שהקדוש ברוך הוא יצליח את דרכו להגדיל תורה ולהדירה. ברשות כל הקהל הקדוש, כל האברכים, כל הגברים, כל הנשים, כל התומכים, כל המסייעים, עמיחי היקר, תבורכו מפי עליון. אני רוצה לספר לכם, יצא עכשיו הספר השמיני על הרב. זה ספרים שלא אנחנו כותבים אותם. אנשים באים מספרים סיפורים מבהילים. כל כך מבהילים שיש סיפורים שאנחנו לא כותבים אותם מרוב שהם כל כך מבהילים. וכבר עוד לא סיימנו את הספר השמיני, רק יצא השבוע שעבר, כבר נאספו סיפורים לספר התשיעי. איך יכול להיות? כל כך הרבה, כל ספר זה מאות סיפורים. איפה יש כל כך הרבה סיפורים? שאלו פעם את הרב. סיפר לי מישהו, אני מכיר את הסיפור הזה, אבל 100 פעמים. סיפר לי מישהו שפעם אחת הוא בא לרב, הרופאים, הרופאים הבהילו אותו, הוא בא לרב, הרב בירך אותו, אמר לו, הכל בסדר, וכמו שהרב אמר, כך היה, הוא בא לרב להגיד תודה רבה, אמר הרב, אתה אומר לי תודה רבה? אני? זה הכל הוא. ותמיד הוא היה אומר את זה, זה הכל הוא. בשר ודאי יכול לעשות ניסים? אין דבר כזה. בשר ודאי יכול לגזור רפואה על בן אדם? אין דבר כזה. ויש אלפים של סיפורים, אבל הוא היה תמיד אומר, זה לא אני. אל תתבלבלו. זה לא אני, זה הוא. זה הכל הוא. אם זה הוא, אז הכל יכול להיות. הדברים הכי מופלאים יכולים להיות. הדברים הכי מופלאים יכולים להיות. ואני אומר לכם, אחיי ורעיי, איזה סיפורים יש, בלי סוף. אספר לכם סיפור אחד. אי אפשר להבין אותו, אבל סיפר לי אותו מישהו, שאני מכיר אותו, אדם ירא שמיים, נקי וישר. הוא היה נוהג לרב כל בוקר. קראו לו אזולאי. כל בוקר היה בא, היה לו אוטו טרנטה כזה, רנו 4. פעם היה כל בוקר לוקח את הרב, מחזיר אותו לתפילה. לוקח אותו, מחזיר אותו. כל בוקר. הוא אומר, האבא הזה היה מספר את הסיפור הזה תמיד לילדים שלו. אז שמעתי את זה מהבן שלו. הוא אומר, רב, אבא תמיד היה מספר את הסיפור. אומר, בוקר אחד לקחתי את הרב לבית כנסת. הרב מתפלל בנץ. לקחתי אותו, איך שאני מוריד אותו מהאוטו, המנוע נכבה. עכשיו, אני בדרך כלל הייתי מוריד את הרב, ממשיך לחנייה. לא יכולתי להמשיך לחנייה. המנוע אני מנסה כלום. התחלתי להתפלל, לפני סוף התפילה ככה אחרי תובה לציון, אני מנסה להניע, לא מניע. אמרתי לחבר שלי, תחזיר אתה את הרב הביתה, האוטו שלי לא מניע. טוב, נגמר את התפילה, הרב יוצא, אני אומר לו, הרב, תחזור עם חכם שלום. אמר לו, למה? אומר, האוטו שלי לא נוסע. אומר הרב, אין דבר כזה. באתי איתך, אחזור איתך. אומר, הרב נכנס לאוטו, אני מנסה להניע, לא מניע. אומר, הרב, דופק על האוטו.
אמר לה, אימשי, אימשי, אימשי. מה זה אימשי? אה? לך. הוא אומר, אני מניע, מניע. לקחתי אותו הביתה. סיפר על יהודי הזה, אז אולי. אומר, עבר שעבר זמן, כמה חודשים, שנה, יום אחד אני מנסה להניע, לא מניע. הרב לא היה, מה אני אעשה? אומר, חיפשתי איזה מישהו, יש לו חליפה וכובע. אמרתי, בטח גם הוא רב. מצאתי מישהו, אומר, אתה רוצה טרמפ? הוא אומר לי, כן. אומר, אתה תיכנס לאוטו. נכנס לאוטו, אומר, אתה תדפוק, תגיד, אימשי, אימשי, אימשי. אומר, מה זה? אמרתי לו, ככה רב אליהו עשה, וזה נסע. הוא דופק, אומר, אימשי, אימשי, אימשי. אני מניע, לא נוסע. אחיי ורעיי, נשמע ציפור מצחיק. אבל ככה הרב היה. הרב, הרב התקיים בו והשם עמו. הקדוש ברוך הוא היה איתו. היה סיפורים עליו מבהילים, מבהילים. מה זה והשם איתו? סיפר לי יהודי בשם דוקטור קריאף. אומר לי, פעם באתי אליו עם חולה, עם גידול בצוואר. הוא שם את היד על הגידול, אמר לי, אין לו כלום. אמרתי לו, אח שלו נפטר מגידול כזה. אמר, כלום. הלך לבדיקות? אמר, קח אותו לבדיקות. ולקחתי אותו לבדיקות, חזר, אמרו, להצטמק. עבר עוד קצת, נגמר לגמרי. לגמרי. באתי לרב, אמרתי לו, הרב, מה זה רוח הקודש? לא, דברים בטלים. למה הוא היה אומר דברים בטלים? שלא יחשבו שזה הוא. כדי שלא יגידו זה אדם, זה לא אני. זה הוא. ואני אומר לכם, אחיי ורעיי, אלפים, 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 אלפים של סיפורים, שאנשים באים ומספרים, עוד אחד, עוד אחד. אני לא מספיק לשמור את הסיפורים האלה בשביל לספר לכם. אבל זה מצטבר. אם אני הייתי סופר כל סיפור, כבר היה הרבה יותר מ10 ספרים. זה בשביל שנדע. שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו פה. ומאיפה זה בא לו? זה בא לו מתוך זה שישב והיה לומד ומתקן את המעשים שלו. סיפר לי פעם מישהו להבין ממה זכה. אומר, פעם אחת הרב בראש השנה לבש גלימה לבנה והיה ברית מילה, אחרי הברית עושים קידוש, זה היה שעושה את הקידוש, כיפה זז, נשפח על הגלימה של הרב יין, כתם אדום כזה גדול. אומר, חזרנו מבית כנסת, אני אומר לרב, הרב תחליף את הגלימה, היא מלוכלכת. אומר לי, איפה מלוכלכת? לא רואה. אמרתי לו, מה רב, הנה פה הכתם האדום. אומר, זה כתם? זה קישוט. זה לא כתם, זה קישוט. איך היה? כל דבר היה הופך אותו. המצבים הכי מסובכים היה הופך אותם. סיפר לי מישהו. ואני אספר לך את הסיפור הכי פלא על הרב אליהו. הוא אומר, אני נגן בחתונות. אני הזמין אותי חתונה לפני יותר מ10 שנים.
יצאה החתונה ביום של הגירוש מגוש קטיף. אני הצטערתי, אבל מה אני אעשה? הזמינו אותי, הבטחתי, באתי בדיכאון. נכנסתי לאולם, כולם היו בדיכאון. אבל אני מנגן ככה, וכולם בעצבות. חתן בעצבות, כלה בעצבות, המשפחות באים כי לא באים. אומר הרב, היה צריך לערוך את החופה. אומר, זו הייתה החופה הכי שמחה בחיים שלי. ערכתי בחיים, אומר, אני ניגנתי ביותר מ-100 חתונות. הכי שמחה בחיים. אומר, הרב נכנס לאולם, הפנים שלו, השם ירחם כמו בתשעה באב. עצוב, כואב, כל הכאב של כולם עליו. נכנס לאולם, אמרתי, ראיתי אותו ככה, אמרתי, רחמנות, מה יהיה עכשיו בחתונה הזאת? הרב הגיע ככה לאמצע האולם, עצר. עצם את העיניים, איזה דקה, פתח אותם, החיוך שעל הפנים שלו כמו שמחת תורה. ניגש בשמחה לחתן, לכלה. הוא עושה לי עם היד, תנגן. מעודד אותי. מקים את האנשים. מרקיד אותם. משמח אותם. הוא לא ויתר לי. כל פעם עוד שיר, עוד שיר, עוד שיר. שמח את החתן, שמח את הכלה. אומר, הוא הקפיץ את העולם. אומר, הייתי יותר מ-100 חתונות, חתונה כזאת שמחה בחיים לא הייתה. זה נס, זה הנס הכי גדול. שואלים למה הקדוש ברוך הוא שמע לו? הוא ידע להתגבר. כי השם שקבע שאמרנו את רחמה ועשו את רצונך בלבב שלהם, כן נכבשו רחמך, התכעסך. אני אומר לכם, חבריי, גדלתי אצל הרב אליהו, מעולם, מעולם לא כעס. והוא היה ג'ינג'י. לפני שהיה לו שיער לבן, הוא היה שיער ג'ינג'י. אש, הוא היה אש. לא כעס. לא שהוא לא כעס. הוא אמר לי פעם, הוא סיפר את זה על אור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש כותב על צדיק אחד שכשהיה כועס מיד היה מרגיע את הכעס. החידה כותב שזה אור החיים בעצמו. והרב הראה לי את הפירוש הזה. ואני אומר לכם, גם הרב ככה היה. הוא לא היה, היית רואה אותו, אנחנו בתור ילדים עשינו הרבה שטויות. הרבה סיבות לכעוס נתנו לו. לא היה כועס. היה מסביר, היה מאיר פנים, היה מחייך, ואנחנו היינו לומדים. דרך החיוך, דרך המילים הטובות. ככה. וככה זכינו לגדול. בלי כעס. בלי כעס. בלי שום כעס. אם אדם לא כועס, הקדוש ברוך הוא מביא לו שפע של ברכה. למה? כתוב בימות המשיח, אין קנאה, אין שנאה, אין תחרות. אדם זכה לחיות בחיים חיותו כמו בימות המשיח. בלי קנאה, בלי שנאה, בלי כלום, בלי תחרות, שום דבר. ואני אומר לכם, תמיד שואלים אותי, אתה בתור הבן של הרב אליהו, אני חושב הרב נחשון הביא לי שאלה בכתב, אבא השקיע בך? השקיע בנו? אני זוכר את כל מדרש רבה הוא לימד אותנו. כל פעם שהיינו הולכים, היה לוקח אותנו לבית כנסת לסליחות, היה קושר איתנו ציציות, היה קונה איתנו 4 המינים, היה בונה איתנו סוכה, היה עושה איתנו שופר, היה עושה הכל איתנו. תשאלו אותי, מה לא דיבר עם הקהל?
מה זה לא דיבר? כל בוקר, מתשע, משבע עד תשע, הבית מלא אנשים. אז איך הוא הספיק? גם אתכם וגם אותם. התשובה היא, הוא לא בזבז דקה בחיים שלו. אני ראיתי. לא בזבז דקה בחיים שלו. שום דבר. קם מוקדם, הולך לתפילה, חוזר, עוזר לאנשים, הולך לבית דין, חוזר, נותן שיעורים, לומד. לא בזבז דקה. היה לו זמן גם לנו, גם לאימא, גם לאחים, גם לנכדים, גם לכל מי שהתקשר אליו, התקשרו אליו בלי סוף. והוא היה אומר, אני אומר לכם, אני שמעתי את זה מפיו לא פעם. אומר, אני גדלתי אצל הבבא סאלי. ראיתי מה זה, ותגזור עומר ויקום לך. בעיניים ראינו. ואני אומר לכם, כל אחד יכול להיות כמו בבא סאלי. היה אומר, כל אחד יכול להיות. כמו בבא סאלי. אם תתאמץ, אם תשתדל, אם תתגבר, תהיה כמוהו. מה זה בגלל שמשפחת אבוחצירא? משפחת אליהו? או משפחת הסטייפלר? או משפחת הרבי מחב"ד? לא. כל אחד יכול. אנחנו ראינו את הרב כמה הוא היה מתאמץ ללמד זכות, ללמד שיעור התורה, לברך אנשים. כמה השתדלות הייתה לו. היה נוסע, סיפר לי הרב הרוסי. אומר לי, פעם אחת הזמנתי אותו להעביר שיעור בתל אביב, בקריית אונו. הוא בא, נתן שיעור. אמרתי לו, כמה? אמר לו, לא, הכל בסדר. איך אתה חוזר? בסדר. מה בסדר? אמר לו, אל תדאג. אמרתי, בטח מישהו ייקח אותו. אני רואה, הוא הולך, עולה לאוטובוס, נוסע חזרה לירושלים. זה היה לפני שהוא היה רב ראשי. ככה. על חשבונו בא באוטובוס, חוזר באוטובוס, ללמד תורה. סיפר לי הרב בר מתל אביב. אמרו לי, היה בא אלינו כל פעם מתל אביב. נותן שיעור בישיבה. אחר כך היה עובר בכנסת בכנסת. אבל לפעמים היינו באים, היו שני אנשים, היו אומר שבו שניים, גם טוב. יושב, מדבר איתם, מספר להם סיפורים, משלים, הלכות, אגדות. היו מצטרפים עוד, פתאום היה 30, פתאום היה 40. וככה, בית כנסת, בכנסת. אתה הרב של תל אביב, אתה בירושלים. אכפת לו מכל יהודי. אומר הקדוש ברוך הוא, אכפת לך מכל יהודי. אז אני אעשה את רצונך. אהבת ישראל שלו לא הייתה מן השפה ולחוץ. ככה הוא היה. מוכן לנסוע ממקום למקום. אני זוכר אותו פעם, בשעה 11:30 בלילה, עייף, מיום שלם. ב-11:30 דופקים בדלת. הרב עייף. אבל תפתח. אבא, אתה צריך לישון, יבואו מחר. תפתח. נכנסים אנשים, יושבים, והוא מדבר איתם, צוחק איתם, מאיר להם פנים, מסביר להם. 12:30 יצאו, והוא קם בנץ, מתי ישן? ככה. אני אספר לכם עוד סיפור אחד, בזה אני אסיים. הרב היה כל כך רגיש לרבנית, מאוד היה מקפיד. אני זוכר בתור ילד, היינו הולכים איתו לסליחות. אני אספר לכם מה אני זוכר. אתם יודעים, מנעול בדלת, כשאתה סוגר אותו, עושה קליק כזה, נכון? הוא היה מפחד שהרבנית תקום כשהוא קם, היה קם בשקט, מאיר אותנו בשקט, שאמא לא תקום,
וכשהוא היה סוגר את הדלת, היה לו לאט, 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 כדי שהקפיץ לא יקפוץ. כדי שלא יהיה פאק כזה, שם הייתי תעורר. אני זוכר, עד היום אני זוכר את את העדינות שבה הוא סגר את המנעול, שאמא לא תפסיד שנייה אחת של שינה. אני ראיתי. לא יום, לא יומיים, שנים, ככה. ככה היה מכבד אותה. והיא מסרה נפש בשבילו. והוא היה יודע, כל פעם שהיה נוסעים בטבריה, אומר, אמא אוהבת מהדגים האלה שזה לוקחים בים, בוא נקנה לה. היינו עוברים, אז היו מוכרים כמהין בבאר שבע, היה קונה לה. היא אוהבת את הפירות האלה, נקנה לה. היה נוסע את השיעור, מתקשר אליה, מה שלומך, איך את מרגישה? אני אספר לכם סיפור שקרה פה. מעשה שהיה. לפני כמה שנים, הרב נחשון הזמין את הרב לבוא לפה לאקו. זה הסיפור הכי פלא על הרב. תגיד לי אם אתה זוכר הרב נחשון הסיפור. ואנחנו ארגנו לו באותו יום מסוק שיבוא, ייתן פה שיעור, עוד כמה מקומות שיעור. בשמונה בבוקר המסוק היה צריך לצאת. בשבע אחרי שהיא מתקשר אליו, אני אומר לו, אבא, באיזה לקחת אותך, הוא אומר, אני כנראה לא נוסע. מסוק מחכה, מה לא נוסע? מה קרה, אני אומר לו, אמא קצת לא מרגישה טוב. טוב? אני מתקשר לאמא, אמא, מה, יש איזה בעיה? אמרתי לו, הכל בסדר. למה אבא לא נוסע? לא יודעת. את לא מרגישה טוב? בסדר. אני אומר לה, מה בסדר? סבתא קצת לא מרגישה טוב, ואני דואגת לה. אמרת לה, אמא, אבא לא נוסע בגלל זה. היא אומרת לה, שייסע. אמא, את דואגת? אני דואגת. אמרתי לה, אמא, יש 10 שיעורי תורה בכל הארץ. נבטל אותם? חס ושלום, היא אומרת. אני אגיד לו. הולכת אליו, אומרת לו, תיסע. אמרת לה, את מסכימה? בלב שלם? אמרת לו, בלב שלם. קשה לי, אבל תיסע. זה חשוב. אם את אומרת, אני אסע. נסע. הגיע לפה. אני מתקשר לרב נחשון, למחרת. הרב נחשון, איך היה? אמר לי, מעמד הר סיני. אני אומר, מה זה מעמד הר סיני? אתה זוכר הרב נחשון? הוא אומר לי, הרגשנו השראת שכינה. אני אומר, תגיד לי, למה הרגשת השראת שכינה? אני לא יודע. הרגשנו, שהרב בא, הרגשנו מעמד הר סיני. השראת שכינה. וככה התקשרתי כל המקומות שהרב היה, כולם עולים אותו דבר. אתם יודעים למה הייתה השראת שכינה? כי הרב לא נסע בלי ההסכמה של אשתו. אין השכינה שורה בביתו של אדם, אלא בשביל אשתו. אם היה נוסע והיא עצובה, זה לא היה קורה. אם היה נוסע נגד דעתה, איש ואישה שזכו, שכינה ביניהם. הרב, רק אחרי שהוא היה בטוח שהיא תשמח, רק אחרי שיהיה בטוח שהיא בלב שלם, רק אחרי שהוא היה בטוח שהוא לא פוגע בה, הוא נסע. נסע, מעמד הר סיני. מוריי ורבותיי, זה לא סיפורים שסיפרו לי, זה סיפורים שאני הייתי אותם, ראיתי אותם במו עיניי. סלח לי מורינו ורבנו, הרב שמואל היקר, אני חייב להתערב בסיפור, הנושא של השראת שכינה. היה שבת אחת שהייתי אצל אמא שלי,
אז הרב היה כבר, אחרי שהוא יצא מבית חולים, כיסא גלגלים, והיה אפשר להכניס רק 10 אנשים בדיוק להתפלל עם הרב, כי הרבנית שמרה על הרב שלא יכנסו אנשים מווירוסים. פללנו בבית של הרב. לא יודע אם סיפרתי לרב את הסיפור הזה. פלל תפילת ותיקין, אחרי התפילה הרב עשו קידוש, הביאו קיגל וכו'. והרב אמר, תשאירו את השיר הזה, הרבנית אוהב את השיר הזה. טוב, שרנו את השיר הזה. עוברים לשיר הבא, את השיר הזה, הרבנית אוהב את השיר הזה. והיא יושבת לידו ככה, מסתכלת עליו ככה, חצי מבוכה, אבל אפשר להגיד, במילים האלה אני אומר, חזרתי הביתה, אמרתי לאשתי ולאמא שלי, היום זכיתי לראות השראת שכינה. שרנו אמר פה על השראת שכינה, זה מה שזכיתי לראות, ראו את החיוך, את הכבוד, את הערכה עצומה, אמיתית. ממש ככה זכיתי לראות איש ואישה זכו שכינה ביניהם, היה נראה ממש עין בעין. אז זה, לא יכולתי שלא להתפלץ ככה לתוך הסיפור של המחילה. טוב, אני אסיים ואמר לכם, אנחנו באמת התלבטנו אם את הספרים להמשיך להוציא או לא. אבל כל פעם היה בא אליי מישהו ואומר לי, כבוד הרב, אני את הסיפור הזה אימצתי לעצמי. אני את המעשה הזה אימצתי לעצמי. אני מנסה להיות ככה. אז אני באתי לפה, מוריי ורבותיי, מצפת, לא בשביל להעביר לכם את הזמן, כי הרב דחל ביקש ממני לספר את הסיפורים על הרב, כדי שגם אנחנו נזכה להמשיך את דרכו. כי הרב דחל, מה הוא עושה? הוא ממשיך את מה שהרב עושה. כך הרב היה עושה, כך הוא עושה. מה אני מנסה לעשות? להמשיך את הרב. מה הרב מלמד? את התלמידים שימשיכו את הרב. אתכם, שתמשיכו את הרב. שתשרה שכינה בבית שלכם. שילדים שלכם יהיו בני תורה. שהגזרות של הרב נחשון יתקיימו. שהברכות שלו יתקיימו. שהקדושה תמשיך בעולם. שהגאולה תמשיך בעם ישראל. בשביל זה, זה אנחנו באים פה. לזכות להמשיך את הקדושה שלו. כי ברוך השם, תנו לכם, כשהרב התחיל ללמוד, בכל הארץ היו 100 בחורי ישיבה. היום יש 10,000. כשהרב נחשון הגיע לפה, כמה היו פה בחורי ישיבה? מי יכול לספור? היום ברוך השם. ואתם והילדים שלכם תמשיכו את זה. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם בזכות הרב אליהו, בזכות הבבא סאלי, בזכות הרבי מחב"ד, בזכות כל הצדיקים, שיהיה לכם ברכת עולם על ראשכם, ששון ושמחה ישיגו, ונסו יגון ואנחה. וכן יהי רצון ונאמר אמן. אני רוצה לספר לך משהו, להזכיר לך לפני 30...